אב גי אמיל. אבדיאל מה? אב גי אמיל. אב גי אמיל. ספר לנו מה קרה. אנחנו בלאריש לקחנו מנות קרב. בשביל היחיד איפה שהייתי מסופח. ובדרך נסענו כל הזמן, היה בסדר. עוד עברו סיקסים איזה ארבע מכוניות שלנו. אז אמרנו שבטח עד שנגיע זה יהיה בסדר, אין שום סכנה, כי אם ראיתי כבר את ארבע מכוניות שעברו, אז אמרתי אין סכנה. בקילומטר 30 מפה, אנחנו כרגיל באותה נסיעה, ופתאום משני הכיווני הכביש, עיריות של מקלע, משהו כזה אוטומט, ועמדו באורך של איזה 15 מטר אני מעריך, נתנו לכיוון המכונה. אני אמרתי שהמסעית חלס, גמרנו. אני רואה שכדורים בתוך הקבינה עוברים מחלון לחלון. הרגשתי שהיד שלי פצוע לגמרי ונוזל דם, השפריץ כל הזמן עם דם דם, ולא רציתי לעמוד כי זה מסוכן. אמרתי איך שלא יד טיפה אחרון אני מוכרח להגיע ליחידה. לא יכלתי לנהוג עם שני ידיים, נהגתי עם היד הימנית ועוד השפריץ על ההגה עם דם, והמשכתי עם יד אחת עד שהגעתי לפה. תאמר לי, זה היה קולו של נהג מסעית אשר הותקף בליל שישי על ידי חוליה של שבעה אנשי קומנדו מצריים משני העברי הדרך בדרך מילריש לקנטרה. אנשים שהלכו על העקבות שלהם אחרי כן ראו שהם פונו על ידי סירה. מסתבר שנורו עליו רנטים ונזרקו עליו גם רימונים. זה מקרה ראשון שלך שאתה תחת אש? לא, גם ברפיח, גם כן. באיזה שעה קרה המקרה? הערב? כן. זה קרה לפני איזה שעה. כלומר, באיזה שעה, מה השעה עכשיו? זה בסביבות... זה היה אחרי חדשות, ברבע לתשע, משהו כזה. מה היה משני צידי הדרך? איזה סוג של היה מבנים, היו חולות? היו ככה שיחים קטנים, ככה שיחים ועצים קטנים שעמדו לצד הדרך. שמעת קולות, צעקות? לא, צעקות לא שמעתי, אבל איך שהגענו אליהם בדיוק למטרה, אז ראיתי שמקלעים, ככה כדורים יצאו משני הצדי הכביש. זרקו עליכם רימונים? כן, גם רימון. איך אתה יודע שזרקו עליך רימון? למה כשזרקו ראיתי שהמסעית ממש כולה רעדה, אמרתי שזה פגע בתוך המסעית, אבל זה היה בדיוק לידינו והמשכנו. היה לך פנצ'רים בגלגלים? זה למזלי הטוב שלא היה שום פנצ'ר. המסעית הייתה עמוסה הרבה? לא, היו רק מנות קרב. תודה רבה לך, אמיל. אה, שזה? עכשיו שבת, מאז הבוקר. נערכת הפגזה על כל הגזרה למעשה פרט לאזור שצפונה לאיסמעיליה. המטוסים שהגיעו עומדים עכשיו לשתק את העמדות המפגיזות. אינו מוכן אפילו נפשית. שני המיראז'ים שאנחנו רואים עכשיו טסים לכיוון פורטופיק. שני קילומטר. ההקלטה הקודמת היא הקלטה של פצוע שנפצע באנשי קומנדו שפתחו על מסעית שהובילה אספקה מילריש לקנטרה. בינתיים מסתבר שהמסעית הותקפה על ידי שבעה אנשי קומנדו. אנשים שלנו עלו על עקבותיהם וגילו שהם נמלטו בסירה לים. בינתיים שיחות סיכום עם מפקדי הגזרות באזור. אני משוחח עם סרן יוסי. אני משוחח עם סרן יוסי פלד, מפקד אזור גזרת איסמעיליה. מה רוחב הגזרה שאתה מפקד עליה? רוחב הגזרה כ-20 קילומטר. אני מבין שהקרב הקשה ביותר שהיה עד כה בגזרה הזו היה הקרב שהחל ביום חמישי
בלילה. אולי תוכל לסכם לנו בקצרה את ההתפתחויות עד עכשיו, שבת בצהריים. קיבלתי פקודה ממפקד החטיבה למשימות מסוימות. יצאנו ביום חמישי בלילה לביצועם. בשעה 1:30 נפתחה אש על לקוחות שלנו באזור גשר פרדן. ישבנו אש וזה הסתיים בסביבות 2:45. איזה אש נפתחה? בלילה הייתה בסך הכל אש של נשק קל, לא היו בעיות עם כלים יותר כבדים, גם לא היו הפגזות בלילה. כן? לפנות בוקר בשעה 4 התחילה אש רצינית יותר וגם מכלים כבדים, נונטטים וטנקים באזור גשר הפרדן. ישבנו אש והתחילה גם הפגזה שירדה בצורה די צפופה על הכוחות שלנו. ישבנו אש עם הטנקים שלנו ועם הכלים הקלים. הפעלנו גם ארטילריה והשמדנו מספר נונטטים, טנקים והרבה מאוד עמדות של מקחים וחיר. האם היו לכם אבדות? באותו קרב כן היו לנו אבדות. היו לי כאן קצין הרוג ונהג הרוג. ושמונה פצועים שפונו כולם לאחור. כיצד נהרגו? הקצין נהרג שהוא פיקד מעל טנק, הוא נפגע מפגיעה ישירה. הנהג גם כן נפגע מפגיעה ישירה של פגז נונטט, שפגע בדלת הזחלם והרגע אותו. זה היה ביום שישי, מה קרה הלאה? נשארנו בשטח עד יום שישי עם חשיכה. במשך כל היום היו חילופי ריות. האש הרצינית של האויב נפסקה בצהריים, שיתקנו את האש בצורה מוחצת. ב-12 בצהריים הופסקה האש, יותר מאוחר היו חילופי אש, אבל לא רציניים, וכך נכנסנו ללילה ונעשה שקט כאן בכל הגזרה. עד מתי? בגזרה שלי היה שקט כאן עד שעה 9:30 בבוקר, בשעה... כלומר בשבת. בדיוק, היום זה שבת, אנחנו במקום יפה מאוד פה. ב-9:30 שוב פעם נפתחה לנו אש, בתחילה דפק עלינו איזה תותח נונטט, פגע בכלי שלנו. מיד פתחתי והשבתי אש למקורות האש, השמדנו שוב פעם נונטטים, אפשר עוד עכשיו לראות טנק שלהם בוער יפה מאוד. סך הכל שוב פעם עמדות חיר והרבה מאוד תעלות מכוסות באש ולהבה. מה שיש לציין שהיום חיל האוויר עשה בשביל עבודה יפה, הפתיע אותנו, נכנס לעבודה. ושיתק אותם בצורה יוצאת מן הכלל. איזה עמדות שיתק חיל האוויר? חיל האוויר בראש ובראשונה שיתק סוללת מרגמות 120 מילימטר שמאוד הטרידה אותנו. יותר מאוחר הוא גם ירד על יעדים של עמדות חיר עם תותחי נונטט. כמה אבדות יש לך בסיכום מכל הקרב שהחל בליל חמישי? עד עכשיו, זה עוד לא נגמר הקרב. אז זה באמצע הקרב, אתה רואה? כן. יש לנו ככה 10 נפגעים ו... שני הרוגים, זה מבחינת אנשים, מבחינת כלים, יש לנו 3 זחלמים שנדפקו, וטנק אחד שנדפק בצורה קלה, לא נזרוק בצורה רצינית. תודה רבה, סרן, תודה רבה. מתכוון, לא... לעורך, זוהי כתבה מסכמת על כל התקריות, האינסרטס לתוכה, הם חלקם מהסרט ששלחתי כבר ביום שישי, וחלקם מהסרט הזה, שתי ההקלטות הקודמות. אם תרצה, תשתמש בזה, אם לא, לא. ובכן, זה השבוע השלישי שפטריות אשן שחור עולות משתי גדות הסואץ. מדי פעם מסתרר שקט ליום או יומיים, אך בבוקר היום הבא שוב מבשר מכשיר הקשר או נפץ הפגז כי האש חודשה וביתר סעט. אין אלה תקריות גבול, לפחות לא במובן שהיה לשם זה לפני המלחמה. זו גם איננה איננה מלחמת תנופה. קרבות אלו ראויים יותר מכל לשם מלחמת חפירות. היריבים ערוכים בעמדות משני עברי מכשול טבעי, התעלה והאגמים, והמגע הוא באמצעות קנה התותח, המרגמות, הטנקים וכלי הנשק שטוחי המסלול. מוסיקת הרקע העמומה של התותחים מלווה אותנו יום ולילה. למדנו כבר להבחין בין המתחים הקצובים של תותחי החוף, ריסוק פגזי המרגמה והמכה החדה של תותחי הטנקים. אולם מה שהחל בליל חמישי האחרון לא דמה לכל מה שידענו עד כה. ב-1:30 בלילה החלו המצרים בהפגזת אזור איסמאעיליה. תותחינו ענו באש. מאז ועד צהרי יום שבת לא שקט האזור.
מפקדו, סרן מתי פלד, מספר. פה באינסרט הנמצא על הסרט הזה עצמו. בשעות הבוקר המוקדמות, אור ליום שישי, התרחבה האש והקיפה כמעט את כל אזור התעלה בחזית שאורכה 120 קילומטר. בקנטרה פתחו המצרים באש בסביבות השעה 6. הייתי באותה שעה במקום. פה תוכל להכניס, אם תרצה, את האינסרט של מהקרב, ההקלטות שלי מהקרב. על פעולת כוח שישב בקנטרה, מספר אחד המפקדים. פה ייכנס או וספי, שמספר על איך הם חילצו את הסירה ואיך הם ענו באש, או מפקד הטנק שהבעיר את הטנק ממול. הקרב הקשה ביותר התנהל באזור האגם המר ופורט תאופיק, הנמצאת בקצה הדרומי של תעלת סואץ. בבוקר יום וב פתחו המצרים באש מקלעים ותותחים נגד טנקים לעבר סירת משמר ישראלית העשויה סיבי פיברגלס. הסירה טובעה ושניים מאנשיה נעדרים. כוחותינו השיבו אש והתפתח קרב ארטילריה, טנקים ומרגמות אשר הלך והחריף. אחר הצהריים הוזעק חיל אוויר ושקט יחסי הסתרר בגזרה. רק בתי הזיקוק בעיר סואץ ממול לפורט תאופיק בערו בלילה בלהבה אשר העירה למרחוק. אונייה מצרית באגם המר אשר ירתה לעבר הסירה הישראלית בערה באש שהציתו בה תותחי הטנק שפגע בה. היא שיבטה. בתום יום הקרב הראשון הושמדו לאויב 12 עד 15 תותחים נגד טנקים וכ3 טנקים. לנו היו 5 הרוגים וכ15 פצועים. אולם המצרים לא סבעו. בשבת עם בוקר התחדש הקרב באזור פורט תאופיק וגשר הרכבת, הפורדן, שמצפון לאסמאעיליה. שתי מסעיות מטיילים אשר נעו ממזרח לאגם המר הועלו באש. מטוסי מיג תקפו שיירת אספקה שנעה מערבה. חייל אחד נהרג ומסעית נהרסה. אך המחיר אשר שילמו המצרים היה יקר. שלושה מטוסים שהופלו בקרב אוויר עם מטוסינו. חיל האוויר המשיך ותקף מטרות קרקע, בעיקר ארטילריה, וב-12:30 בצהריים הסתרר סוף סוף שקט באזור. אולם הסתבר כי השמחה הייתה מוקדמת מדי. בשעה 3 אחר הצהריים, כאשר חיכינו לשווא לבואם של משקיפי אום, פתחו המצרים שוב באש תותחים, כפי שתשמעו באופק, על כוחותינו הנמצאים 5 קילומטר דרום לקנטרה. כוחותינו משיבים אש, וכמו שנאמר, בחזית קנטרה אין שום חדש. את הקטע הבא תוסיפו בבקשה אחרי הקטע שעוסק בקנטרה, אחרי האינסרט. אחרי שהתפזר העשן, ראינו כי תורן הדגל על תחנת משמר החופים נחצה לשניים, והדגל המצרי שמות. שמחת לבבם של החיילים לא הייתה גבול. בייחוד כשעל יד התורן הזה הוקם מיני ובי תורן ארעי, עליו הניפו המצרים דגל לבן. ליומן, קצת הסברים על המצב שלי פה. אני פה מסתובב עם היחידות. יש לי קומנד קר, אבל בקליק כזה קשה לשלוט על חזית שהאורך שלה הוא כ-200 קילומטר. נוסף על זה, חסרים לי סרטים, וחוץ מזה הייתי מבקש מאוד מכם שמדי פעם מישהו מכם ירים איזה טלפון לליאורה ויגיד לה שהכל בסדר איתי. אני מתכוון לחזור, אני חושב השבוע, אחרי שמשקיפי אום יגיעו, אני מניח שהמצב יהיה קצת יותר שקט. בינתיים היום הם עדיין לא הופיעו, ייתכן שיופיעו מאוחר יותר, עכשיו השעה 4. אם יופיעו אני אשלח לכם כמובן גם כתבה על אור. אני רוצה שתבינו, בדרך כלל ההקלטות שלי והאינטרוויוז נעשים ממש תוך כדי קרב, ואין לי פשוט פנאי להכין כתבה קולית. לכן אני שולח לכם בדרך כלל הקלטות, ולרוב זה עם ההליקופטרים של הפצועים. כך שאיתכם הסליחה אם אתם לא מקבלים ממני כתבות קוליות. מה גם שהקשר איתכם הוא הרבה פחות טוב ממה שחשבתי. בינתיים, כמו שאתם שומעים או שלא שומעים, אז הקרבות מתמשכים פה. אנחנו כל הזמן תחת אש, אבל בסיכומו של דבר העסק הוא די מעניין.
מה שהייתי רוצה שיבהירו ל... אני יודע, לאנשים, אני לא יודע, זה שלמעשה פה מתנהלת מלחמה על כל פרטיה ודקדוקיה הזו, היא מלחמה אמיתית, כמו כל מלחמה אחרת, והניסיון להפוך את זה לתקריות גבול הוא פשוט חטא לאמת.